צפרות ביתית. להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל הצלה בתחתית. מהמרפסת הנחתי כמה פרוסות לחם, והנה מופיעה הציפור הראשונה, דרור יפהפה. ומאחורי הבית רעשים בציוצים, אני יוצא בשקט, שני תוקים דררות על עץ ההזדרכת. תוכי הדררה היום הוא בתפוצה חמישית בישראל. הוא מין פולש מאוד יפה, אבל גם עושה נזקים. איך הוא מגיע אלינו? כנראה שהוא הובא לפה בשנות ה-60 וברח מהשבי, וכך הוא מתרבה. חזרה הביתה? הדרור עדיין מתענג על שתי הפרוסות היבשות שהרטבתי. וכמו שאמר מישהו, שאתה שם אוכל לציפורים, זה חבר מביא חבר. בבקשה. הופלה! מגיע ציפור שמשתלטת על המזון. מיינה מצויה. וגם פה כנראה מסתדר, חבר מביא חבר. המיינה הנאה גם היא ציפור פולשת. היא הובלה לפה כנראה בשנות ה-90 כחיית מחמד. היא ציפור חקיינית והתפשטה מגוש דן לכל הארץ. היום בתפוצה היא השנייה בארץ ודוחקת הרבה ציפורים מקומיים. יש לה אופן תקיף מאוד, ואתם רואים בצלחת, היא בלבטית. שימו לב לבלבטית, איך היא סומרת את השיער להפחיד את כולם. וואלה, מבט מפחיד. והחלפת משמרת, עורב מצוי. גם הוא נראה עצבני לא רגוע, מסתכל מסביב, ממה הוא מפחד? הלו, הלו, תשאיר משהו לאחרים. פחד מהמיינות, בשביל זה אוכל כל כך מהר. כן, כן, אני הבריון של השכונה. ושוב החלפת משמרת, בולבול מצוי. הבולבול הישראלי נקרא בולבול צהוב השט. או יותר נכון, כדאי לקרוא לו הבולבול הממושקף. יותר מתאים, אה? שימו לב לחתול, שהוא בדרך כלל מאוד עצבני שיש פה ציפורים לפי הזנב שלו, ובכוננות ספיגה. והנה מגיעה לפה התור המצוי, חמודה.
הקערה לא נשארת יתומה הרבה זמן, והאורבני מגיע. האורבני הזה נקרא אורבני שחור הכיפה. לא נראה לי כיפה סרוגה, אבל הוא נחמד. גם בן הזוג מצטרף, והכיפה שלו מתנופפת. ומי לפי דעתכם מנופף אותם? קבוצה של מיינות. גם הן מתנופפות לכיוון היער, ואני הולך לראות מה הם עושים. והנה אחד אורבני על העץ, ושני תורים חמודים, זוג משמיים. אל תפריע לי. אני נדלקתי על הציפורים האלו והחלטתי לשים שני קופסאות גירה. עדיין ריקים, פתוח להצעות. צפרות ביתית, היה כיף עם הציפורים, כל הצילומים סביב הבית. תודה על הצפייה ונתראה בסרטון הבא.